היי, שלום לכם. אז כפי שאתם רואים, אני נמצא בבית כמו כל עם ישראל, וכמובן במעצר חלקי עד שתעבור הקורונה. אני מדבר אלינו כדי שנקבל פרופורציות למצב שבו אנחנו נמצאים. קיבלנו את הכללה הזו הנקראת קורונה, אבל ננצח אותה, אין לי ספק שננצח אותה. צריך לקבל את הכל בפרופורציות. עברנו הרבה מאוד מלחמות, איבדנו חברים, היינו במאבקים על קיומנו, המדינה וכל אחד באופן אישי. וכשמקבלים את הכל בפרופורציות, אז אפשר להבין שבסדר, אנחנו יושבים בבית, יש לנו קורת גג, יש לנו את היכולת להתקשר לילדים, לנכדים, ולשמור על קשר עם העולם. אז בואו נקבל בפרופורציות את מה שקשה לכולנו. נזכור שמה שחשוב כרגע זה התא המשפחתי, הבריאות של כל אחד מאיתנו, כמובן החברים והמדינה. אני רוצה לאחל לכולנו הרבה בריאות. בריאות. זה אותו בריאות.